בתור מעריץ נינטנדו מושבע, תמיד שאפתי לאהוב את משחקי ספלטון באותה רמה שאני אוהב את שאר הסדרות של הביג אן. ועכשיו, כשהמשחק השלישי יצא, אני יכול להגיד בביטחון שהוא המשחק הטוב בסדרה, ושספלטון כנראה זה לא בשבילי. רציתי לאהוב את השוטר הצבעוני שהוא התשובה של נינטנדו ל-Call of Duty וחבריו, אבל בין אם זה הארט סטייל הצעקני, עיצוב המסכים הפשטני, או השליטה שלא מרגישה לי טבעית או נוחה, משהו פשוט לא התחבר לי. החדשות הטובות, נהניתי הפעם יותר מבעבר. הסינגל פלייר מתרחש באזור נקרא אלטרנה. כאן נסתובב עם חברנו החדש והמבולבל סמול פריי, נחפש אוצרות וחפצים לשדרוג היכולות שלנו, ובעיקר נאבק לנקות את הסביבה לחומר רעיל ומסוכן שגורם לכל מי שנוגע בו לחוות מוות פרוותי מיידי. כדי לנקות אותו, נצטרך ביצי סלמון, אותם נמצא בעשרות המסכים הקצרים והמעניינים שמפוזרים ברחבי אלטרנה. השלבים בקמפיין הם פחות או יותר טוטוריאל משודרג להכרת כל הנשקים והיכולות בספלטון 3, כהכנה למצב המולטיפלייר הכאוטי. לעומת קודמיו, ספלטון 3 מציע מסכים קצרצרים ומעניינים שמסתיימים לפני שמתחילים לשעמם, וניתן לדלג על לא מעט מהם אם אנחנו רוצים להגיע מהר לסיום. בין אזור לאזור ניכנס לקרב בוס מגניב, אך רמת הקושי תישאר נמוכה יחסית לאורכו של המשחק, עד למתי שתגיעו לסט השלבים האחרונים ולבוס האחרון, שזכה לקבל ממני את הכינוי מיסטר קריז. הסינגל פלייר מענה בהשוואה לספלטונים קודמים, אבל אל תבואו בציפיות להרפתקה מושקעת סטייל מריו אודיסי או פלטפורמרים גדולים אחרים, אחרת תתאכזבו וברמות. מצב המולטיפלייר של ספלטון אמור להיות גולת הכותרת של המשחק, והייתם חושבים שבמשחק השלישי בסדרה נקבל מולטיפלייר מגוון ומשויף ברמה הגבוהה ביותר. אבל אנחנו בכל זאת מדברים על נינטנדו, אז ייתכן ואלו ציפיות מוגזמות. השרתים של ספלטון 3 נכון לעכשיו הם כישלון טוטלי. כל מעט שני נמצא את עצמנו נזרקים החוצה על הלובי כאשר המשחק מודיע שאחד השחקנים מתנתק, ובין ההמתנה הארוכה לתחילת כל משחק וחוסר היכולת לעשות שום דבר חוץ מלהתאמן במטווחים השונים, יצאתי מתוסכל מכל חוויית האונליין של ספלטון, למרות שממש ציפיתי להישאב אליה. שלושת המצבים הראשיים במולטיפלייר הם מלחמת שטחים, בו שתי קבוצות התחרו לצבוע כמה שיותר מהזירה תוך כדי לחימה ביריבים. תחשבו Call of Duty רק פחות מדויק עם הרבה צבע משפריץ לכל עבר. סלמון רן, מצב קו-אופ ממכר, בו 4 שחקנים יעמדו בפני גלים אינטנסיביים של אויבים ובוסים בזירה קטנה המוקפת במים, כשעליהם לאסוף ביצי סלמון ולהפקידם בסל במרכז הזירה שמשתנה בגודלה ומכילה יותר ויותר אויבים מסבב לסבב. והמצב השלישי הוא Ranked Battles. אלו מכילים רוטציה של משחקים שונים כמו Rainmaker ו-Tower Control. ושמעתי שיש גם משחק קלפים, רק שלא הבנתי איפה משחקים אותו. כי בספלטון, כמו בקודמיו, יש את אחד מה-Hub Worlds והתפריטים המבלבלים אי פעם. בכנות, הייתי מצפה ליותר גיוון ממשחק שרכיב המולטיפלייר שלו כל כך מרכזי, אבל מגוון הנשקים השונים והיכולות הייחודיות שבאות עם כל נשק, מהאפשרות לזרוק רימוני צבע פשוטים עד היכולת להפוך לטנק מהלך או לזפזפ במהירות ברחבי המפה, מספקות גיוון בגיימפליי ומחפות במידה מסוימת על ההיצע המצומצם. מעבר להתנתקויות הנוראיות שבתקווה יתוקנו בעתיד, יש בעיה במאצ'מייקינג של המשחק. בתור נוב של ספלטון, מצאתי את עצמי לצד נובים אחרים מפסיד שוב ושוב לשחקנים ותיקים בכל מאץ' של טרף וור. וגם לאחר שהשתפרתי ושיפרתי את הציוד שלי, שמתי לב לחוסר איזון מתסכל בין השחקנים שנבחרו לכל קבוצה. בסלמון רן, מצב הקו-אופ, היה לי הרבה יותר כיף כששיתפתי פעולה עם שחקנים אחרים נגד גלי האויבים, אבל גם הכיף הזה התקלקל כאשר לאחר מספר סבבים מוצלחים, המשחק החליט שהגיע הזמן להארד מוד והפך ברגע אחד לקשה בהפרש, ושוב מצאתי את עצמי לא יכול להתקדם ברמות ומפסיד שוב ושוב לצד שחקנים אחרים שגם הם עוד לא היו מוכנים לאתגר. בשורה התחתונה, ספלטון 3 הוא מקרה קלאסי של על טעם וריח, אין להתווכח. ותיקי הסדרה ימצאו פה עוד הרבה ממה שהם כבר מזמן אוהבים, ואני בטוח שנינטנדו תמשיך ותוסיף עוד שיפורים ומצבים אחרים. אך בשבילי, האהבה לסדרת ספלטון הייתה ונשארה תעלומה לא פתורה. כפלטפורמר הוא לא מספק בעיניי. במשחקי מריו יש לנו מסכי מדבר, לבה ובית רוחות, בעוד שפה רוב המסכים נראים פשוט כמו מחסנים נטושים כלשהם בחלל.
כמשחק יריות, הטווח הקצר של רוב הנשקים והשליטה בכלליות גרמו לי להרגיש שרוב הקילים תלויים יותר במזל מאשר בכוונון ודיוק. והסאונדטרק של המשחק זה אולי הדבר שהכי מדגים כיצד האנשים שונים יגיבו שונה לספלטון. בשביל חלק זה סאונדטרק גאוני, בשבילי זה נשמע כמו חתולים שמקים אותם בשק. ציפיתי לי יותר מהמשחק השלישי בסדרה של נינטנדו. רציתי קמפיין שיתחרה במשחקי מריו, מולטיפלייר עם שליטה יותר נוחה, תפריטים ועולם כללי יותר ברור, אבל כנראה שציפיתי מספלטון 3 להפסיק להיות כל מה שמייחד את הסדרה. אז אם אהבתם את הקודמים, החדש הוא המגה הרחבה שחיכיתם לה. ואם הם לא היו לטעמכם, אז גם ספלטון 3 לא עומד להפוך אתכם לאוהבי דגים בן לילה. זו הייתה הביקורת שלי לספלטון 3 לנינטנדו סוויץ'. תודה רבה לטור גיימינג על עותק המשחק, ואשמח לשמוע מה אתם חושבים עליו בתגובות. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ואם עוד לא הצטרפתם, בואו לדיסקורד האדיר שלנו. נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים!